ישן. הוא היה מאוד עייף, אבל הוא ביקש ממני להעיר אותו בעוד 5 דקות, כי הוא גם רוצה לפגוש אתכם. אז הנה, כאן יש לי שעון מעורר. אני אכוון אותו, ובעוד 5 דקות בדיוק הוא יצלצל ויעיר את בץ. מה? כבר עברו 5 דקות? זה לא יכול... לא, זה לא השעון. זה לא השעון, מי זה קורא לי? זה הטלפון. הלו, הלו, לא, זה לא הטלפון, זאת הדלת. רק רגע. לא, מי זה קורא? זה עכשיו זה הטלפון, רק רגע. הלו, כן. עם מי? עם בץ. לא, אני מצטערת, בץ ישן. כן. לא תצלצל יותר מאוחר. כן, אני מצטערת, אני חייבת לרוץ, מישהו קורא לי, להתראות. מי זה קורא לי? זה השעון? לא, זה לא השעון, זה לא... זאת הדלת. רק רגע. עכשיו זה השעון המעורר. רגע. בץ. בץ, קום. בץ, הגיע הזמן לקום. השעה 3, בץ. בץ. בץ, הוא לא... מי זה קורא לי עכשיו? עכשיו, זה הטלפון? לא, זה לא... זאת הדלת. רק רגע. דודו. אפי, מה קרה? מה, את ישנת? ישנתי! איך אפשר לישון כשכל הפעמונים מצלצלים בבת אחת? פעמונים? איזה פעמונים? הטלפון צלצל. כן. שעון הקיר צלצל. כן, ופעמון הדלת צלצל. נכון, וגם השעון המעורר צלצל. השעון המעורר? כן. מי זה ישן בשעה כזאת? בץ. בץ עוד לא התעורר. באמת, בץ. שובה, בץ. בץ? בץ, קום. דודו בא אלינו. בבץ. את עושה לראות שהוא מתעורר בן רגע, יפי? איך? אני הבאתי לו פעמון של אופניים. אתה חושב שהוא ישמע את זה כל כך הרבה פעמונים היו? תראי. אופניים! קיבלתי אופניים? איפה האופניים שלי? קודם כל, בץ, אומרים שלום. שלום. גם לילדים בבית. שלום. איפי, איפי. מה? אני לא יודע לרכוב על אופניים. הוא לא יודע לרכוב על אופניים. תשאלי אותו אם הוא יודע לצלצל בפעמון של אופניים. בץ, לצלצל בפעמון של אופניים, אתה יודע? כן! אז הנה לך פעמון של אופניים. היי, זה כן! בבקשה. מה, הוא שוב חוזר לישון? כנראה. מאוד מעניין. זאת הדלת. זה הדלת. לא, זה הטלפון. הלו? לא, זה הדלת. הלו? לא, לא, זה לא הטלפון. אז מי, אם זה לא הטלפון וזאת לא הדלת, אז מי זה? בץ? למה יש לך כל כך הרבה פעמונים? כי לכל פעמון יש צליל אחר, בץ. תקשיבו, יש פעמון עם צליל כזה, ויש פעמון עם צליל כזה. יש פעמון כזה קטן, ויש פעמון כזה גדול. יש פעמון כזה, ויש גם פעמון כזה. יפה, נכון? איזה יופי! דודו. כן, זה. דודו. כן, דודו. נכון שאתה לא צריך את כל הפעמונים? על 2 מהם אני יכול לוותר. כן? אז אני רוצה את זה. את איזה? את הגדול. את הגדול? לא, לא את זה, זה. את הגדול הזה? כן. בבקשה, בבקשה, זה שלך. דודו, גם אני רוצה פעמון. את איזה את רוצה? אני רוצה את זה, את הגבוה. את הגבוה? כן. טוב, זה שלך. יופי. בסדר? שלי. אז זה שלך, בץ. כן? כן. וזה שלך, וזה. עוד פעם, תקשיבו. זה שלך, בץ. כן, זה שלי. נכון, וזה שלך, וזה. שלי. בסדר, יופי. כל אחד מכיר את הפעמון שלו. כן. עכשיו, בואו נראה אם אתם תכירו את הפעמונים שלכם בלי להסתכל. בלי להסתכל? כן. איך אפשר? איך? רק לפי הצליל. בסדר? בואו נראה.
של מי הפעמון הזה? שלי. נכון, עוזה, שלך. ושל מי הפעמון הזה? שלי, זה הפעמון שלי. נכון, ואת יופי. דודו, כן, דודו, עוזה. יש לי רעיון. נו? כשתרצה לקרוא לי, כן? תצלצל בפעמון שלי, ואני אבוא. וכשתצלצל בפעמון שלי, אני אבוא. זה רעיון ממש מצוין, אבל אתם חושבים שאתם לא תתבלבלו? לא. אז בואו ננסה, תסתתרו. טוב. ותקשיבו. ונראה אם תדעו למי אני מצלצל. כן. טוב. למי אני מצלצל עכשיו? לי. לעוזה. נכון. לי צלצלת, נכון? נכון, עוזה. בץ, אני קראתי לעוזה, וכשאני קורא לעוזה, רק עוזה צריכה לבוא. נכון. נכון. וכשאתה מצלצל לי, רק אני צריך לבוא, עוזה. נכון. טוב, תסתתרו עכשיו. למי אני קורא עכשיו? שלום, קראת לי, נכון? נכון, בץ, קראתי לך, שלום. ועכשיו למי אני מצלצל? לי, דודו. שלום, עוזה. שלום. ועכשיו למי אני מצלצל? לי. נכון. שלום, דודו. שלום. ועכשיו למי אני מצלצל? דודו, שלום, מה קרה? שלום. דודו. מה? תגיד, הפעמון שלי התקלקל? תסתתר ונראה, בץ. טוב. טוב. תיקנת אותו, שלום דודו. שלום בת, שלום. שלום. ועכשיו למי אני קורא? לי. גם לי. וגם לי. שלום, קראתי לשניכם בבת אחת ושניכם באתם ולא התבלבלתם. נכון. יופי. אתם ממש מצלצלים בפעמונים, יפה מאוד. אתם אפילו יכולים לעזור לי לספר סיפור על פעמון. רוצים? כן. כן? טוב, אני אספר ואתם תצלצלו. טוב. רגע, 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 אני עוד לא התחלתי לספר אפילו. בסדר? רק שנתחיל לספר. בץ, תהיה מוכן כי אתה תהיה הראשון. אני ראשון. טוב, בץ, רגע, אני עוד לא התחלתי. עכשיו אני מתחיל. על ראש החרמון, היו היה ארמון. ועל ראש הארמון, נגדל עם פעמון. פעמון. לא, לא, בץ, בץ, לא עכשיו, לא עכשיו, רגע. לא עכשיו. מההתחלה, טוב? טוב. על ראש החרמון, היו היה ארמון. ועל ראש הארמון מגדל עם פעמון. פעם ילד קטון טיפס על החרמון, מצא את הארמון וצלצל בפעמון. עכשיו? עכשיו, בת, זה הזמן. יופי, בת, יופי. ועכשיו עוזה, טוב? עוזה? על ראש החרמון היו היה ארמון. ועל ראש הארמון מגדל עם פעמון. עכשיו לא מצלצלים, עוזה. פעם ילד קטון טיפס על החרמון, מצא את הארמון וצלצל בפעמון. יופי, עוזה. בץ, אתה שוב משתולל. לא, אני רק אמרתי תודה רבה על הסיפור היפה. זה משהו אחר. מה את אומרת, עוזה? יופי. מה אמרת, עוזה? גם אני אמרתי תודה רבה על הסיפור היפה. מה אתה אמרת, דודו? אני אמרתי, בבקשה. דודו, דודו. מה, בץ? מי יתלה את הפעמון? בארץ רחוקה, בבית יפה וגדול, חיה לה משפחת עכברים. עכבר סבא, עכבר אבא, עכברה אימא, והמון עכברים ילדים גדולים וקטנים. ובבית הגדול, לילה לילה, היו העכברים יוצאים מן המחבוא. נכנסים בשקט בשקט למטבח, וזוללים גבינה, מחרסמים לחם, מלקקים חלב, טועמים שוקולד, וחוזרים אל המחבוא שבעים ושמחים. אחר כך, בבוקר, היו משחקים יחד. רצים מפינה אל פינה,
קופצים על מדפים, מתגלשים מן העסקים, מציצים ומצפצפים. בקיצור, היו להם חיים נהדרים. והנה, בוקר אחד, באמצע הקיץ, הופיע במטבח הגדול בעל חיים מוזר. גדול, מכוסה כולו פרווה אדמונית, צועד לו בשקט על ארבע כפות רכות רכות. מראה לכולם ציפורניים חדות, וכשהוא מפהק, גם שיניים ארוכות. ומיאו! מיילל בקול נורא. מה זה? שאלו העכברונים בבהלה. מי זה המפחיד הזה? שוכב ומפהק רוב הזמן. הוא מסוכן? זה חתול! קרא אמא, ובכה עמוק עמוק אל הפינה הקטנה. הוא מסוכן מאוד. בואו אליי, עכברונים, מיד. אסור לכם ללכת למטבח. אסור לצאת ולשחק על השטיח. צריך לשבת כאן כל הזמן ולהיזהר, כי החתול הוא מסוכן. העכברונים שמעו בקול אמא, וישבו כולם יחד, זה ליד זה, בפינה הקטנה. מה יהיה עכשיו? שאלו. איך נאכל? איך נשתה? איך נחטט בסירים? ואיך לחפש פירורים טעימים? ואיפה נשחק כל היום? שאל עכבר הקטן. מה, רק בפינה הקטנה שלנו? כן, כן, בפינה, אמר אבא עכבר. אסור לצאת, סכנה. לא שמעת? אמרה אמא. ישבו העכברונים בשקט בפינה. התקרבו זה אל זה, הביטו זה בזה, וחשבו על החתול המטייל במטבח. כל כך היו רעבים וצמאים ועצובים ולא ידעו מה לעשות. אולי, אמר העכברון הקטן, אולי ירוץ החוצה מהר על קצות האצבעות והחתול לא ישמע. והוא יצא, חטף פירור של גבינה, אבל החתול שעמד ליד הקיר וחיכה, קפץ קפיצה גדולה וכמעט תפס את העכברון הקטן. החתול הזה כל כך זריז, נהנח העכבר הקטן. עומד ומחכה בשקט, קופץ ותופס בשקט, בכלל לא שומעים אותו. מה יהיה? מה נעשה? מה לעשות? מה לעשות? שאלו העכברונים. אבל אבא עכבר לא ידע. וגם אמא עכברה לא ידעה. ואפילו סבא עכבר לא מצא עצה. אני יודע, קפץ פתאום העכבר הכי קטן. אני יודע, נתלה לחתול פעמון על הזנב. פעמון? חשב סבא. פעמון על זנב? כן, כן, אמר העכברון הקטן. כשהחתול יזוז, יזוז גם הפעמון. וכשהחתול ילך, הפעמון יתננט. וכשהחתול יקפוץ, יצלצל הפעמון. גלין גלון, גלין גלון, גלין גלון. ואנחנו נשמע ונברח, קראו כל העכברים יחד. אבל איזה פעמון נתלה? זה אמר גדול, וזה אמר לא לא לא, קטן קטן, וזה אמר כחול, וזה אמר לבן. רק אמא עכברה לא אמרה דבר, הלכה והביאה פעמון עם חוט אדום. זה בדיוק מתאים, אמר סבא עכבר. אבל מי יתלה לחתול את הפעמון על הזנב? העכברים שתקו והביטו זה בזה. מה? לצאת אל החתול הגדול ולתלות את הפעמון? מי בכלל יכול? ושוב הם שתקו,
והביטו זה בזה, ישבו וחשבו, ישבו וחשבו, ואולי הם יושבים כך עד היום ושואלים, מי יתלה את הפעמון? קראת לי יפי. כן. אני מצטער, אני לא שמעתי. את צריכה לצעוק בקול רם יותר. אבל דודו, אני לא אוהבת לצעוק. אז יש לי רעיון בשבילך. באמת? כן. יש כאן פעמון. בכל פעם שאת רוצה שאני אבוא, צלצלי בפעמון ואני אבוא. זאת אומרת שאני ארצה אותך, כן. אני אצלצל בפעמון. נכון. ואתה תבוא? נכון, וכשאני ארצה לקרוא לך, אני אצלצל בפעמון ואת תבואי. לא צריך לצעוק. נהדר. בסדר? להתראות. להתראות. שמעתי ושמעתי. כשאפי תצלצל, דודו יבוא. וכשדודו יצלצל, אפי תבוא. ומי יבוא כשאני אצלצל? תראה. כן. מה? מה, מה? את קראת לי, לא? לא, אתה קראת לי. לא, אני בטוח שאני לא קראתי לך, אפי. דודו, אני בטוחה שאני לא קראתי לך. זה מוזר. מוזר מאוד. להתראות. להתראות. כשאני מצלצלת, גם דודו וגם אפי באים. ומי יבוא אם בץ יצלצל? יראה, בץ, בץ! כן, עוזה! בוא תראה מה יש כאן. איזה יופי של פעמון! אתה יכול לצלצל אם אתה רוצה. כן? אני מרשה לך. כן, דודו, מה רצית? שום דבר, אפי. אם לא רצית שום דבר, אז בשביל מה צלצלת? אני לא צלצלתי, אפי, את צלצלת. לא, אני לא צלצלתי. את לא צלצלת? דודו, דודו, אם אתה לא צלצלת, ואני לא צלצלתי. נכון. אז מי צלצל? אני צלצלתי. אתה צלצל. הבת צלצל. כן, עוזה הרשתה לי. עוזה הרשתה לך, שובבה שכזאת, מגיע לעונש. לא, מה פתאום, היא עשתה את זה רק בצחוק. כן. אז יש לי רעיון יותר טוב. מה? אנחנו פשוט נפתיע אותה. נעשה להפתעה? כן. מה, אפי? יש לי רעיון נהדר. נו. אנחנו נצא, וכשעוזה תצלצל, כן. אנחנו נצלצל בחזרה בפעמונים משלנו. זה רעיון מצוין, אפי, כן. אל תגלה בץ, אנחנו יוצאים. טוב. עוזה. עוזה! מה? מה בץ? את יכולה לצלצל בפעמון כמה שאת רוצה. כן? הם הלכו? כן. טוב. איפה הם? יואו! איזה פעמונים יפים! איזה יופי! אה, בבקשה, אפי, בבקשה. איזה יופי של מנגינה ניגנתם בפעמונים. אתם יודעים מה? אתם יכולים אפילו לעזור לנו לשיר שיר על פעמונים גדולים וקטנים. נכון. אתם רוצים? כן, כן, כן. כן? אתם תהיו הפעמונים הגדולים, ואפי ואני נהיה הפעמונים הקטנים. יופי. בסדר? כן. הפעמונים הגדולים נשמעים כך. דונג, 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 דינג, דונג, דינג, דונג. Dong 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 ding dong ding dong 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 ding dong ding dong האזינו לקולנו פעמונים קטנים הננו כך ננוע ונזוע ונפזם פזמון ידוע דונג דינג דונג דינג דונג דינג דונג דינג דונג דינג דונג דינדון, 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 דינדון
צנוע ונזוע, מפזם פזמון ידוע. האזינים לקולנו פעמונים קטנים, ננעלו כך ננוע ונזוע, מפזם פזמון ידוע. האזינו לקולנו פעמונים קטנים, ננעלו כך ננוע ונזוע, מפזם פזמון ידוע. דום, דום, דום. שלום. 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 שלום.